13 דקות וחצי לתוספת ותהיה תוספת הנה האם השער הזה מחזיר את מכבי נתניה למשחק יכול מאוד להיות הקפאת כדור של קניקובסקי ויש ומכבי נתניה כובשת גורי שנכנס לשחק במחצית השנייה הוא הכובש 2-1 שחקן פחות מומנטום של מכבי נתניה רגע לא אמרנו מי מנצחת במשחק הזה בלגן שם על הספסל גם של ביתר אחרי השער הזה